שלום, אנחנו בשיעור הרביעי בענייני קדושה וברכה, ואנחנו עדיין במסע של הברכה. בשיעור הראשון עשינו את ההבחנה הבסיסית בין שני המושגים האלה בתורה. בפעם השנייה הצגנו את הברכה, בעיקר המופע שלה בתורה, כברכה שהיא שפע שבא אל האדם. בפעם השלישית, את ההיפוך של זה, הברכה כברכה שאדם מברך את אלוקים, ומשם ביקשנו לעמוד קצת על עניינה של ברכה מתוך פסוקי התורה. היום נלך עוד צעד קדימה וננסה לחשוב על הברכה כבר מעבר לפסוקים, כפרספקטיבה שאנחנו מסתכלים דרכה על כל מכלול החיים. זאת אומרת, כשאתה בא מזווית של ברכה, מה זה אומר בקשר בינך לקדוש ברוך הוא? מה זה אומר לגבי מטרת החיים? מה זה אומר לגבי האופן שבו אתה תופס את המצוות? כל הדברים מקבלים תמונה שלמה. אפשר כל מרכיב של התורה ושל החיים האנושיים בכלל לתפוס לאור הפרספקטיבה הזאת שנקראת ברכה. אז כמובן שמרכיב היסוד, ועליו בעצם כבר דיברנו בפעם הקודמת, הוא הפגישה עם הקדוש ברוך הוא. פגישה עם הקדוש ברוך הוא מזווית הברכה, ועל זה דיברנו כבר בפעם הקודמת, זה בראש ובראשונה בתור מקור החיים. כדי לפגוש את הקדוש ברוך הוא צריך לצלול במקום הזה שנקרא חיים. לחוש את הרוח הבלתי נתפסת שלו, ולתפוס אותו בתור משהו אלוקי, שנמצא באדם בכל רגע, נמצא בעולם בכל רגע, ונותן בו את החיים. החיים זה משהו שכל הזמן מתחדש, זה משהו שכל רגע מתקיים מחדש, זה משהו שדורש מאיתנו לצאת רגע מההיראות החיצונית של הדברים, כי הרי הם לא החיים, ולגעת באותה נקודה שבה הדברים הם חיים. ומילא כאן פעולת הברכה, מה שהזכרנו הפעם קודמת, פעולת ההודעה, אולי עכשיו כבר נגיד בצורה רחבה יותר, היא מאוד מאוד משמעותית, כי להודות זה להרגיש חיים, להתפעם מפה להחיים, ודרך ההתפעמות אפשר באמת לחוש את הנוכחות הזו. אז זה בוודאי ביחס לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מופיע בתור לב החיים, אלוקים חיים. והחיים עצמם מה הם? החיים האנושיים, לפי הדבר הזה, עניינם העיקרי זה מסע של הנשמה בעולם. זאת אומרת, אם אני מסתכל בפרספקטיבה של ברכה, מה זה החיים האנושיים? יש פה נשמה, רוח חיים אנושית שנמצאת בעולם ועושה מסע בתוך המציאות. ובמסע בתוך המציאות הדבר החשוב לזכור שאדם הוא קודם כל אותו עולם פנימי, על האופן שבו הוא תופס את העולם, את המושגים, את המידות, את כוחות החיים שלו, ומשם זה הולך ומתבטא ומתממש בתוך העולם החיצוני, במעשים שלו, בדיבורים שלו, במפגשים שלו. זאת הדרך הנכונה, האופן הנכון, נביאה פנימית שמתבטאת ומתפשטת אל העולם החיצוני. כאן נמצא גם כמובן הסיכון, כי הסיכון הגדול ביותר של החיים זה כשהיחסים מתהפכים. והחיצוני משתלט על הפנימי. ועכשיו נוצרת השכחה. הפנימי בהיותו מעורפל, נוגע ולא נוגע, לא נוכח באופן חד ומדיד כמו החיצוני, הולך ונעלם, הולך ונשכח, ואת מקומו תופס כוחו של הגילוי החיצוני שהוא טוב במהותו. עניינו לבטא הרע פנימית, אבל עכשיו הוא כבר תופס אוטונומיה, הוא הופך להיות משהו שמחיה את עצמו. כל כוח, האנרגיה של הקיום של האדם, הופך להיות כל דבר שמזין את האנרגיות החיצוניות שלו. בדרך כלל, כסף, כוח, כבוד, כל הדברים שבאים מן החוץ, והם אלה שמזינים את האישיות והופכים להיות אלטרנטיבות. מחוללים את ההגדרה העצמית, אבל הגדרה העצמית שנמצאת כולה במרחבי חוץ לאדם, שהיא בעצם שלטון, אבל היא תלות מוחלטת. תלות מוחלטת בדברים שבאים מן החוץ. ושוב להדגיש, לא דברים שהם רעים, אדרבה, בסיפור הברכה סיפרנו שהתורה מספרת סיפור של שפע, שיש בו ברכה, שיש בו צון ובקר ועדרים ואדמות ושפע של חיים, רק הנקודה היא מאיפה באים ולאן. וכאן נמצא הסיפור הגדול של החיים מהמבט של הברכה. האם החיצוני הוא מבע של ההערה הפנימית, או ההפך. הפנימי בעצם עובד אצל החיצוני, רק בא להצדיק אותו, לתת אנרגיות בתוכו, לתת בו אנרגיה כדי לקיים אותו, וכל הקיום הוא קיום החלול, שבא להזין עוד ועוד דברים שמשמעותם, כפי שכל אדם יודע, אינה נותנת עומק של חיים, אינה נותנת עושר של חיים, אלא נותנת משהו שהוא כולו נראה כלפי חוץ. אבל זה באמת מסע החיים. מסע החיים בהקשר הזה הוא קודם כל זכירה, וזכרת. הזכירה היא לזכור מאיפה החיים באים. היא לזכור עם מודעות לנוכחות, לדעת לחיות מבפנים, לפגוש את האלוקי שבאדם כל הזמן, להעצים אותו, ומהבפנים לצאת החוצה ולראות את היציאה החוצה כחשובה, בתנאי
שהיא מביאה הערה פנימית, ולא ככזאת שהיא בעצם כל כולו, כל כולו של הסיפור. זה בעצם מפרספקטיבת החיים. חיי הברכה הם בעצם לחיות את שפע החיים מתוך החיים, ולא להיקלע לתוכו. וכמו שכבר אמרנו, על זה מתחנן ספר דברים. סביב זה הוא מצייר. זאת הברכה שמציג ספר בראשית לכל אורכו, וזה הניסיון הגדול שמציג ספר דברים לאורך כל הסיפור שלו. האם האדם יוכל לדבר הזה? האם יוכל האדם לחיות את השפע, לסמוח בו, להתענג ממנו, ואכלתה ושבתה, ארץ אשר עיינות ותאומות יוצאים בביקה ובער, עיני השם אלוקי חווה, לראות את כל הדבר הזה ולהתמלא ממנו בעוד ועוד הערת חיים, ולא להתאפס אל תוכו, אלא הכוח הכל כך שואב שיש בתוכו, ולמיתו של דבר אנחנו יודעים שהניסוי בינתיים לא כל כך מצליח ברוב המקרים. ומצוות, איפה מצוות נכנסות אל תוך הסיפור? מה עושות מצוות בתוך פרספקטיבת הברכה? מצוות, בלשונו של הזוהר, הם תייג עיתין דמלכה. 613 עצות לניהול חיים מכוונים ומדויקים. חיים מכוונים ומדויקים מצריכים פעולה פוזיטיבית, מצוות עשה, ונגטיבית, מצוות לא תעשה. הפעולה הפוזיטיבית היא כל פעולה שבה האדם בא להנחיח, להעצים, להזכיר נוכחות אלוקית בחיים שלו. הפעולה הנגטיבית היא כל פעולה שבאה להימנע מזליגת כוחות החיים אל עבר נתיבים לא נכונים, שסופם לצאת נגד האדם עצמו, להשתלט עליו ולקחת אנרגיות שיכולות להיות מעצימות ומאדירות חיים, ולהפוך אותם להיות אנרגיות מרוקנות חיים, מחוללות החצנה ומתנתקות מברכת החיים שיש בתוך האדם. אז לכן במצוות תעשה נמצא כל דבר שבא להנחיח יסודות חיים. שבת תבוא להנחיח לנו את קדושת הזמן, את התנועה הפנימית של הזמן, את אי הסתמיות שלו, את פעולתה של המנוחה, של ההקשבה, את הזיקה המשפחתית שנמצאת בתוכה, את הציצית, תבוא ליצור לנו זכירה, תבוא ליצור תקשורת. כל מצוות עשה באופן שלה יוצרת עוד הנחכה בתוך החיים, שיש פה מרכיבי חיים שדורשים תשומת לב, וצריך לפתוח את הלב אליהם, ולעשות את המצווה בתשומת לב, זה לפתוח את הלב אל מרכיבי הזמן, מרכיבי המקום, מרכיבי האדם, שבונים ביחד תחושת חיים חזקה יותר. לקיים מצוות מתוך ברכה, זה לקיים מצוות בקשב. לכן באופן תיאורטי, במכוונות מספקת, מצוות יכולות לצאת מתוך האדם, ואפילו בלי ציווי. כך דורשים חז"ל. על אברהם, ששתי קהילותיו נשאו לו כשני רבנים, רוצים לומר, אברהם מקיים כל התורה כולה, והמשמעות היא לומר שבעצם מהתבוננות פשוטה במקצב הפנימי של החיים האנושיים, היה צריך להביא את האדם להבחנה הברורה, כך ראוי לעשות, כך נכון לעשות, מתוך תנועה טבעית. להבין שכך זה פשוט הדרך הנכונה יותר לחיות, בלי שום צורך בציווי חיצוני שיביא אותו למקום הזה. זה פשוט הבנה, אם יש קדושה במחזיריות של השבע, אז לתת תשומת לב אל השביעי ולחוש את החיים האחרים שיש בתוכו, שהרי זה המקצב הבסיסי שבו נברא העולם, זה דבר פשוט בעליל. אם יש קדושה בבגד, אז לתת תשומת לב לקדושה הזאת דרך הציצית, דרך המצוות שקשורות בו, זה דבר פשוט ומובן מאליו. כל הנחכה של חיים אלוקים בתוך העולם הופכת להיות דבר כמעט מתבקש, עד כדי היכולת לתת עליו את הדעת לבד. דוד המלך אומר, לעשות רצונך אלוהי חפצתי ותורתך בתוך מעי. אולי זה דומה למדרש הזה, של שני קהיליותיו כשני רבנים, משהו שבא מהבטן, שנתפס כטבעי ומתבקש מהרצון לחיות את החיים בצורה מדויקת ונכונה יותר. להדליק נרות בערב שבת זה להאיר הערה בתוך הבית. זה דבר שאפשר לפגוש אותו בצורה הפשוטה והחיה והמדויקת שלו. ומצוות לא תעשה. מצוות לא תעשה מיוסדות על כמה מרכיבים, אבל ביניהם למשל, הבחנה הפשוטה שתמיד תמיד תמיד הסיפוק המיידי הוא הטעות הגדולה ביותר של תנועת החיים הפנימית.
יש בקשות נכונות באדם, ובהשתוקקות שלו לממש אותם, הוא מבקש לממש אותם בצורה של סיפוקים מיידיים. וסיפוק מיידי הוא כמעט תמיד נקודת המבחן למימוש לא מכוון ולא מדויק של תנועת חיים פנימית. תנועת חיים פנימית זה היכולת לקחת את הכוח הזה וליצור את ההמתנה שתאפשר את הדיוק, לכוון אותו למקום הנכון שלו, ולהימנע מהסתה שלו אל מקומות לא נכונים. שבסופו של דבר ייקחו את האינטימיות של החיים, את העונג הפנימי המדויק שלהם, שצריך בשבילו עדינות נפש והקשבה של חיים, ויכולות לחלל אותו, להוציא אותו החוצה, להפוך אותו להיות זר, חולף, רגעי, ובסופו של דבר יוצר חוויית חיים חסרה יותר, חלולה בטווחים הארוכים, כזאת שרודפת מעונג לעונג, אבל לא יכולה להתמלא אף פעם. וכאן מהתנועה של ברכה זה דבר שהוא פשוט מתבקש לחיים האנושיים. היכולת והבקשה הזאת לעצור את תנועת הסיפוק המיידי ולשאול איך לכוון את הכוח הזה אל המקום המדויק שלו, היא פשוט יכולת לחיות חיים אנושיים שלמים ומדויקים יותר. זה מזווית הברכה, מצוות לא תעשה. בין אדם למקום ובין אדם לחברו, בין אדם למקום משמע שבעצם ההבנה היא שהאלוקי הוא מקור החיים. וכיוון שהאלוקי הוא מקור החיים, אז כל פעולה שפונה כלפי שמיה, כל פעולה שהיא בעצם התקשרות לרצון השם, היא הרצון של האדם להיפתח מהקיום הלבדי אל זה שיש נהר של חיים בעולם. וכשאני עושה פעולה מצוותית, אני בעצם חורג מהקיום הנפרד, הגזור, הפרוד, הדל, ונפתח לזה שאני יכול להשתלב בתוך מרחב קיום גדול יותר, שקיים בצורה פשוטה, ממשית, רק צריך לפקוח את העיניים ולהרגיש אותו. זה חוויית חיים פשוטה שרק ניכור וזרות יכולים להיות מנותקים ממנה. היא יכולה להיות פשוטה בעליל, והמצוות שבין אדם למקום באות למקם את ההוויה האנושית הזאת כמשהו שהוא נוכח באדם, שיש לו את הפוטנציאל הזה של להיפרד, להרגיש נבדל ומנותק ממרחב החיים שסביבו, וכל מצווה כזאת באה להחזיר אותו. שים לב למרחב שסביבך, לזמן, למקום, לאדם, לזולת, לשם יתברך. תן להם מקום בתוך מרחבי החיים שלך. וכך גם בין אדם לחברו. פעולת הבין אדם לחברו נתפסת לא בתור תנועה שבה עיקר העניין הוא ויתור במובן שהוא מחסיר חיים אנושיים, אני מוותר על משהו שהייתי רוצה שיהיה שלי בשביל לתת אותו לזולת, בגלל שזה נחוץ מכל מיני סיבות. אלא באמת כי תנועת החסד היא משהו שנמצא בתוך המציאות, וכל פעולה שבה אני עושה משהו של חסד, אני מאיר הערה של טוב, והיא מאירה בעולם, וחוזרת ומאירה בי בחזרה, ואני במקום שלם יותר ושמח יותר, כי לעשות חסד, לעשות טוב, להימנע מעשיית רע, זה פשוט להיות בהוויה שלמה ומדויקת ושמחה יותר של חיים, וממנה באמת אפשר פשוט להיות יותר ולחיות יותר. לעשות רצונך אלוהי חפצתי ותורתך בתוך מאיים. מתוך המאיים בוקעת התודעה הפשוטה של האופן הנכון של תנועת החיים. ומזה גם אם אלה המרכיב האחרון יתברר, הוא המרכיב של לימוד התורה. מהו לימוד התורה מתוך תודעה של ברכה? לימוד התורה מתוך תודעה של ברכה זה קודם כל התבוננות בסוד החיים. העיסוק בתורה, אם זה העיסוק בסיפורי העם, אם זה העיסוק במוסר ההשכל הפנימי שלה, אם זה העיסוק במצוותיה, והניסיון לרדת לעומקם, ולדיוקם, ולפרטי פרטיהם, כולם בסופו של דבר באים לאגן חוכמת חיים אלוקית שלמה. מחייבת את האדם לדייק בכל מקום. בשאלה המוסרית, למי שהיה החשור הזה, החמור הזה, לאן צריך, איך צריך להיפטר החוזה הזה? לכאן או לכאן, כשאלה שהיא לא רק שאלה פרקטית, שדורשת פתרון בשביל שלא ילכו, אנשים לא ילכו מהכותל, כשאלה ערכית עקרונית ששואלת איך נכון לנווט את הטוב בעולם. כשעוסקים בשאלות הלכתיות, איך נכון לממש את מצוות השבת, בכל פרטי פרטיה, כשאלה מהי מלאכה, ומהי פעולת השביטה וההתרחקות מתוך המלאכה, הן פעולות מדויקות שדרכם אני לומד את דיוקי החיים, ומכל דק ומדויק, שבו כל פרט הלכתי מספר סיפור שלם של
ציור מדויק שבו החיים מתבררים באמת באושר הפנימי שלהם, לא רק בפרספקטיבות הרחוקות שמדברים על הדברים במבטי העל, אלא גם באותם פרטי פרטים שיורטים על כל הדיוקים של החיים האנושיים, האכילה, השינה, היחסים עם הזולת, היחסים אל הכוחות הבסיסיים ביותר שלנו, הכוחות המיניים, הכוחות החברתיים, הכבוד והממון, על כל צדדיהם, ובכל אחד מהם מבקשים לרדת אל כל הדקויות של ההתממשות שלהם כדי דרכם לבנות וליצור מארג מדויק שבו החיים זורמים במקום השלם והמבורך ביותר שלהם. אז מתוך הברכה בעצם מסתבר שכל הוויית התורה לובשת פרצוף שלם. מפגש עם הקדוש ברוך הוא, מפגש עם החיים, מפגש עם המצוות ומפגש עם התורה. וגם האתגרים ינבאו מתוך הדבר הזה. האתגרים יהיו האתגר של תמיד להתמקד בכוחם של החיים הפנימיים ומתוכם לנבוע החוצה, מתוכם לזרום החוצה, וההתמודדות עם הרצון של בקשת החיים אל הסיפוק המיידי ולממש אותה בצורה של סיפוק שהוא בטווחים ארוכים. היכולת להתענג ממחשבות ארוכות היא בעצם יכולת לחיות יותר. פשוט לחיות חיים יותר עשירים, יותר מכוונים. אז עד כאן לגבי תיאור הברכה, והפעם הבאה בעזרת השם נפגוש את הזווית האחרת, זווית הקדושה.